היום אני רוצה להראות את הפלאטן, את הכניסה לרפלקס האור האדום של הלחץ, של הסטרס, של המצוקה הנפשית, המצוקה הרגשית, על מנת להשתחרר ממנה למקום חדש. אנחנו נעשה את זה בדרך חדשה. מתאים למי שכבר מכיר את הארט אנד פלאטן, עושה אותו כמה וכמה זמן. עכשיו אנחנו יכולים להיכנס לדקויות. אז בואו ניקח אוויר. קצת ארץ', אולי בלי ארץ' בכלל. שחרור איטי ומבוקר של הכל. בהוצאת האוויר, נתחיל קודם בגלגול של האגן. שכחה חושית מוטורית בפלאטן, אחד הביטויים שלה זה שהאגן מתגלגל, אבל שום דבר לא זז בבטח הזה. אז לאחר שגלגלנו את האגן והשטחנו את המותנית לכיוון המזרון, עכשיו אנחנו נניח את הידיים פה על החלק התחתון של עצם בטח הזה שנקרא Xiphoid Process ונשקע איתו למטה. תאפשרו לסנטר להתגלגל אחורה כדי שהתנועה הזאת תתאפשר. הדבר הנוסף שאני רוצה שתשימו לב פה זה האם השריר הזה של הבטן קפץ החוצה או אפשר לרקח אותו למטה ואז לשקוע עוד קצת. החלק השלישי יהיה להוריד את העין הרביעית, העין שבין הפטמות, עוד קצת למטה. עכשיו נניח את הזרועות לצידי הגוף, כפות הידיים על המזרון ונגלגל את הכתפיים קדימה. השחרור יהיה מהאגן. הראש יתחיל לחזור למקום. אנחנו משחררים נקודה אחרי נקודה, כל נקודה כזאת שיורדת חזרה למקום ניטרלי, משפיעה על העורף שמתארך, את הכתפיים אנחנו נשאיר כל הזמן קדימה. נניח את הגב למקום ניטרלי, ובסוף לאט לאט נוריד את הכתפיים למטה, ויכול להיות שתרגישו רעידות, זה ביטחון לשכחה חושית מוטורית, אנחנו תכף נקבל שליטה. בואו נניח את הזרועות במנח הזה שעזרת על הקרקע והגודלים מצביעים לתקרה. ניקח אוויר כהכנה או ליצור קצת ארץ' עם התארכות של הצוואר. שחרור. בהוצאת האוויר, גלגל את האגן. נרד עם הקסיפויד פרוסס, נרקח את הישר הבטני. נוריד את בעצם בטח הזה, סנטר אחורה ועכשיו נביא את הכתפיים קדימה. בואו נתחיל הפעם לשחרר מהעורף, בית חזה, Xiphoid Process, בטן, אגן, הכתפיים נשארות קדימה, עד הסוף. ובסוף הם האחרונות האחרונות להשתחרר. ניתן הזרועות להיפתח קצת לצדדים עם גב כף היד. פעם אחרונה במנח הזה, ניקח אוויר. Arch. שחרור מלא של הגב. הארץ' הוא בשביל להיזכר לשחרר את הגב. לגלגל את האגן. נשקע עם הקסיפויד פרוסס. עצם בטח הזה. הראש הסנטר אחורה. כתפיים מתגלגלות קדימה. נשחרר הפעם מהמרכז, מהפופיק. אגן שיתחיל להשפיע על העורף שמתארך. בית חזה, צלעות נפתחות. בלי שאנחנו פותחים אותם באופן מכוון, זה קורה מהשחרור, ורק בסוף בסוף ניתן לכתפיים להירגע. בשביל לסיים את הכניסה הזאת לרפלקס האור האדום וההשתחררות ממנו, ניקח אוויר ונשלח את השכמות אחורה. ארץ', שחרור איטי ומבוקר. מנוחה מוחלטת. אפשר להניח את הידיים על בית החזה, על הצלעות, על הבטן, לשחרר רגל אחת, לשחרר רגל שנייה, ורגע לנשום פה אל הידיים. לנשום נשימה שרעפתית שמזיזה את הצלעות למעלה, לצדדים, והבטן עולה כשהאוויר נכנס. זאת נשימה שרפתית, בעוד הנשימה של סטרס היא בדרך כלל נשימה מאוד גבוהה והיא נראית ככה. זאת נשימה רדודה
שהיא בעצמה יכולה להביא להתקפי חרדה. אז אנחנו רוצים עכשיו, אחרי סדרת הפנדיקולציות האלה, לנשום על הבטן, לנשום על הצלעות. אני איריס ברלב, המרכז הישראלי לחינוך לתנועה הסומטית. היו בטוב.